אבל עכשיו זה מרגיש לי כמו בית. השנה נרשם הישג לספורט הישראלי, מדליית ארד לריצת 400 באירופה. Hi, my name is Donald Sanford. I run the 400 meters for Israel. I was born in California and I met my wife in Arizona, and this is what led me to coming to Israel and representing Israel. Israel is my home now. I live in Israel. I train here. My family is here, my wife and my daughter, so this is perfect for me and I love it, to be honest. לדונלד סטנפורד שייצג את ישראל אין ספק באשר לשייכותו. Shemuel is home. It feels like home for me. It's home for my wife. It's home for my daughter Amy. This is where we live. This is our community, and we like it here and we enjoy it very much. וזו גאוות יחידה מקומית. Shana Tova. Now we've reached a time when we need to find an answer. And all around the world, standing at the crossroad, choosing out who we are, choosing out who we are. All around the world, standing at the crossroad, choosing out. לפעמים אני חושב איך לאהוב אותך כל הלילה. אם אתה אוהב רכבת הרים בלב, מטוס על חוטים יורד, קרטינגים חולפים מהר. אם אתה אוהב, אם אתה נרגש. בלונים! איפה הבלון? מאופניים על גלגל אחד, צמר גפן מתוק בים, לדהור על מגלשה לבד. אם אתה נרגש, אם אתה נרגש. לוקחים אותי, מראים לי את הכיבוד. מחר תראה, נקום לפני כולם ליום הכי יפה, הכי יפה בעולם. מחר תראה, נקום מוקדם מוקדם, כן, ליום הכי יפה, יפה בעולם, יום הילד כאן. אם אתה רוצה לשבת על שמיכת פיקה, שנה טובה! אבטיח שנמס בפה, הקרקס הגדול עולה. אם אתה רוצה דנה כמה כמה דנה, חנה כמה כמה חנה, קם ערן קם חנן שרק אתמול הלכו לגן. דנה כמה כמה דנה, חנה כמה כמה חנה,
שיר נולד, כמו הצחוק זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה. איך שיר נולד, כמו תינוק, בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים, ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד. איך שיר נולד, כמו תינוק. שלום ילדים, אנחנו נהנים לאתגר. אנחנו שמחים. ציבו לנו. עכשיו אנחנו נחלק את כל הקרח. ולסיום, גם אצלנו נענו לא מעטים לאתגר שנועד לקדם מודעות למחלת ה-ALS. אחת המאותגרות הידועה בענינות הטעם שלה מצאה דרך להתחמק מהקרח, ואז הגיע תודה לג'ינג'י שאתגר אותי באתגר הקרח. הג'ינג'י. החלטתי לשפוך על עצמי דלי מלא בפופקורן להעלאת המודעות לאנשים שחיים בסרט. אני בוחרת לאתגר את דביר בראון, עינת תומר וחיים חננאל. יש לכם 24 שעות. בהצלחה. כמה טוב לראות אותך שוב. ספר מה נשמע, ספר איך היה, למה לא שלחת גלויה. 1, 2 כמה טוב שבאת הביתה, קצת רזה, מה זה חשוב. עשית חגים, עשית דברים, ראית קצת צבעים אחרים, ראית קצת צבעים אחרים, כן, צבעים אחרים. אך כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב טוב, כמה טוב שבאת הביתה,